אנחנו נמצאים באוהיו, בעיר ויקליף, אזור איכותי, גם להשכרות, לקלאס B, וגם אזורים שאפשר בעצם לעשות בהם פליפים, זאת אומרת לקנות בית, לשפץ ולמכור אותו, כי גם יש כאן ביקוש של אוכלוסייה מקומית שקונה את הבתים כדי לגור בהם. ולכן זה בעצם גם טוב להשכרות איכותיות עם קהל איכותי, וגם יש יותר גמישות כאשר רוצים למכור, כי יש ביקוש גם של קונים מקומיים, נותן לנו יותר גמישות במחירה, לעומת לנסות למכור באזור שהוא מאוד חזק בהשכרה, ואז באים אלינו בעיקר קהל של משקיעים. אז היום אנחנו רואים את הנכס הזה שהגיע לנו באזור, זה נכס אוף מרקט, כלומר עסקת אולסל. ורציתי לשתף אתכם קצת בקצרה, מה הדברים שאנחנו בעצם בודקים בנכס בפעם הראשונה שאנחנו רואים, ומה אנחנו מנסים לראות. תמיד חושבים רק על המחיר, אבל יש גם עוד דברים חוץ מזה, אז אני רוצה לשתף אתכם. אז הדבר הראשון, כשנכנסנו כאן לנכס, שמנו לב שיש כאן עבודה שנעשתה ליסודות, וזה כבר אומר שאנחנו נרצה לבדוק מה קורה במרתף. זאת אומרת, היה פה איזשהו עניין עם איתום. כשאנחנו מסתכלים על זה כאן, זה בסדר, כי נראה שנעשתה עבודה וזה סודר וזה חדש, וזה רק בעצם הופך את הגיל האפקטיבי של הנכס לצעיר יותר, כי היה רענון ביסודות. אבל עדיין זה כבר איזשהו דגל שאנחנו נרצה לראות מה קורה במרתף ומה המצב של הדברים. העניין של המערכות והיסודות בבית הוא מאוד חשוב, ואנחנו תמיד נעשה סיבוב סביב הנכס כדי לראות מה מצב היסודות, וגם הגג. אנחנו הסתכלנו על הגג, הוא אמנם לא חדש, אבל בעבודות של קוסמטיקה קלה והחלפה של כמה מהשינגלים, אנחנו יכולים להסתדר עם זה. אנחנו יכולים לראות שהדרייבוי הוא יחסית צר, ואנחנו רואים את קו הגדר. מה שאפשר לעשות במקרה הזה, יש דבר שנקרא survey, שבעצם אפשר לבדוק מה קווי המבנה, למה זה חשוב, כי בנכס כזה אנחנו נרצה לשקול לשים גראז', אבל חוץ מעניין של כמה עולה לשים גראז', לא בטוח מבחינת הפיזיביליות אם הדבר הזה הוא אפשרי, בגלל הרוחב הצר והמרחק הקצר בין הבתים. ופעם שנייה, גם אם זה פיזיבילי, לא בטוח שמבחינת פרמיץ, כלומר אישורי העירייה, זה ישים, מפני שיש חוקים של מרחקים בין הבתים, שצריך בעצם להיות, וגם מבחינת המיקום שהגראז' ממוקם במרחק מקווי הבניין. זאת אומרת שמעבר לעניין כמה זה עולה, יש פה עוד כמה שיקולים. ועוד דבר, שאנחנו נמצאים בחורף, וזה אומר שמבחינת שיקולי עונתיות, לעשות עבודות בטון, שצריך בעצם לסלול בטון עד הגראז' שנשים אותו, זה אומר שיהיה לנו פה זמן המתנה. אז כבר אלה ככה שיקולים ראשונים מהותיים שנותנים סימן שאלה לגבי האם הנכס הזה בכלל כדאי, וזה עוד לפני שתמחרנו את מה שקורה בפנים. אז בואו ניכנס פנימה. אפשר לראות כאן כמה שניתן לראות עם התאורה, זה שהקיר יש לו פה זווית. אנחנו רואים את זה במרתפים בגלל שבעצם מה שאנחנו יכולים להבין זה שמתחת יש לחץ של מים. האזורים האלה הם אדמה שסופגת הרבה מים, וכשיש לנו את הקלי, בעצם את החיימר של שכבת האדמה, אז המים שנדברים בתוך האדמה יוצרים לחץ. אנחנו רואים שנעשתה פה עבודה של החלפה, ואני לא יודע למה לא החליפו את זה לכל האורך. אז גם פה יש אלמנט של מעבר לעלות, יש פה עניין של אי ודאות, כמה הדבר הזה יעלה. ואנחנו מעריכים שתהיה פה עלות משמעותית. חוץ מהעלות, יש פה גם סיכון בעבודה שקשורה בחפירה בחלק החיצוני של הנכס, ועבודות ביסודות. וזה כבר דבר נוסף עיקרי שאנחנו רואים פה, ושם סימן שאלה על הכדאיות של לקחת הפרויקט, גם אם המספרים מסתדרים. אנחנו כמובן בכל נכס מסתכלים גם על הפריטים המכניים בבית, HVAC, HVAC וגם ה-Water Heater, שזה דברים שבדקנו אותם ודווקא הם נראים בסדר.